ובכן רבותיי, אני רוצה לדבר היום בעניין ברכה על מנהגים. זה נושא כללי, נושא חשוב. אני רוצה לנצל את ההזדמנות שזה נושא ששייך להיום, כי יש לנו היום בבוקר את מנהג חביתת ערבה, שהוא היסוד לכל הנושא הזה של ברכה על מנהגים. קודם כל נקדים את הנושא של חביתת ערבה. בגמרא במסכת סוכה מבואר שחז"ל תקנו את המנהג של חביתת ערבה. זאת אומרת, זה התחיל בזמן הגמרא, הנושא הזה של חביתת ערבה. אבל הגמרא אומרת כך, קודם כל, יש לנו, כולנו יודעים את מצוות לולב. מצוות לולב קיימת בבית המקדש כל שבעת הימים, ובשאר המקומות בעולם, ביום הראשון מהתורה, שישה ימים זה מדי רבנן. אבל בזמן שבית המקדש היה קיים, הייתה עוד מצווה מהתורה, מצווה שהיא הלכה למשה מסיני, מצוות ערבה. היו לוקחים ערבה והיו מקיפים את המזבח כל יום הקפה אחת. וביום הושענא רבה היו מקיפים את המזבח שבע פעמים, תופסים ערבה ביד, בלי לולב, רק ערבה, ומקיפים את המזבח שבע פעמים ביום הושענא רבה. המצווה הזאת היא לא כתובה בפירוש בתורה, אבל היא הלכה למשה מסיני, מצוות ערבה. והגמרא אומרת שהמצווה הזאת הייתה דוחה את השבת. אם הושענא רבה חל בשבת, היו עושים את זה בשבת. לולב שחל בשבת, אז בכל העולם אנחנו לא נוטלים לולב. שנה הבאה כך יהיה, סוכות יחול, היום הראשון יחול בשבת, וכן היום הראשון של ראש השנה יחול בשבת. אנחנו מבטלים את זה גזירת חכמים, מכיוון שחכמים חששו שיהיו אנשים שבטעות יטלטלו את השופר או את הלולב, אז לכן אנחנו מבטלים את זה. אבל בערבה בבית המקדש ביום הושענא רבה זה היה נוהג אפילו בשבת. בימינו בלאו הכי הושענא רבה לעולם לא חל בשבת. שסידרו לנו ראשוני האמוראים בתקופת התחלת תקופת האמוראים, סידרו לנו את הלוח. מאז אנחנו כבר לא מקדשים על פי הראייה, יש לנו את הלוח, יש בו בלוח כמה כללים. אחד הכללים זה לא אדו ראש. ראש השנה לעולם לא יתחיל, לא ביום ראשון, לא ביום רביעי, ולא ביום שישי. לא אדו ראש. עכשיו, אם ראש השנה היה חל ביום ראשון, אז הושענא רבה היה יוצא בשבת. כיוון שראש השנה לעולם לא יהיה ביום ראשון, ממילא גם הושענא רבה לא יהיה בשבת אף פעם. יום רביעי לא יהיה אף פעם ראש השנה, וכיוון שאם ראש השנה יהיה ביום רביעי, אז יוצא שיום כיפור יהיה ביום שישי. אם ראש השנה היה חל ביום שישי, אז יום כיפור היה חל ביום ראשון. זה היה יומיים ביחד, זה קשה מאוד, יש בזה כל מיני בעיות, כל מיני ספקות, לכן קבעו מראש את הלוח, לא עדו ראש. אבל הסיבה שעשו שלא יהיה ביום ראשון ראש השנה, זה כדי שהושענא רבה לא יחול אף פעם בשבת. כן. עכשיו, הגמרא דנה, אחרי שהגמרא אומרת שיש תקנה שתקנו לקחת את הערבה זכר למקדש בזמן הזה, ביום השביעי בלבד, למרות שבבית המקדש היו לוקחים את הערבה כל הימים,
רק שהם כל הימים היו מקיפים את המזבח פעם אחת, בהושענא רבה שבע פעמים. אז התקנה זכר למקדש היא רק ביום הושענא רבה, לקחת את הערבה. עכשיו, בגמרא יש מחלוקת רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי. רבי יוחנן סובר שהערבה זה יסוד נביאים. רבי יהושע בן לוי אומר שזה מנהג נביאים. מה ההבדל ביניהם? יסוד נביאים, מסביר שם הרש"י, זה תקנת הנביאים. הגי, זכריה ומלאכי, שהם היו אחרוני הנביאים, והם היו מאנשי כנסת הגדולה, הם היו אחראים על התקנות. הם תקנו את הדבר הזה שאחרי חורבן בית המקדש, שלקחת את הערבה ביום הושענא רבה. יסוד נביאים. זאת אומרת, אם זה יסוד נביאים, זה תקנה. תקנה ממש של הנביאים, יש לזה תוקף כמו שאר תקנות חכמים. אבל אם נאמר שזה רק מנהג נביאים, מנהג, זאת אומרת, זה לא הנהיגו את העם לעשות את הדבר הזה, אבל לא נתנו לזה תוקף חזק כמו תקנת חכמים ממש. תקנת חכמים זה כגון הדלקת נרות שבת, זה נקרא תקנת חכמים, לכן אנחנו מברכים אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. הגמרא אומרת לגבי נר חנוכה, שאנחנו מברכים על נר חנוכה. הגמרא שואלת, והיכן ציוונו? איפה כתוב בתורה להדליק נר חנוכה? אז הגמרא אומרת, בלאו דלא תסור. לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. זו הסיבה שעל תקנות חכמים אנחנו מברכים, כל תקנת חכמים מברכים עליה. נטילת ידיים לסעודה, זה תקנת חכמים, לדעת רוב הראשונים, יש בזה מחלוקת. זה לא תקנת שלמה, שלמה המלך תיקן נטילת ידיים לקורבנות, שהיו אוכלים קורבנות, לפני זה הם היו נוטלים ידיים. אחר כך הייתה תקנה יותר מאוחרת ליטול ידיים כשהכהנים אוכלים תרומה, אחר כך בזמן חז"ל תקנו נטילת ידיים לסעודה. יש שיטת הרעה והריטווה שנטילת ידיים לסעודה זה כמו דאורייתא, כי חז"ל נתנו לזה סמך מהפסוק והתקדישתם אלו מים ראשונים. אז יש לזה כמו דאורייתא, אבל יש גם כן מאידך גיסא, בעל העיתור סובר שבזמן הזה שאין חשש של תרומה, לגבי תרומה ולגבי קודשים, כי לא אוכלים את זה, אז זה רק מנהג. זה מהצד השני. אבל רובה דרובה מהראשונים סוברים שנטילת ידיים לסעודה זה תקנת חכמים. לכן אנחנו יכולים ודאי לומר, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו. זה לא מנהג בעלמה וזה גם לא דאורייתא. עכשיו, יש לנו נר חנוכה, יש לנו, כמו שאמרתי, נר שבת, ועוד ועוד יש תקנות חכמים שמברכים עליהם. עכשיו, לגבי חביתת ערבה, זה תלוי במחלוקת, האם ערבה זה יסוד נביאים, זאת אומרת שיש לזה תוקף תקנה ממש, או שזה רק מנהג נביאים. מה המסקנה בגמרא? הגמרא אומרת, איבו, איבו, זה היה אחד מראשוני האמוראים, הוא העיד שהוא היה כמה פעמים לפני רבי אלעזר ברבי צדוק, וביום הושענא רבה הביאו לו ערבה, הוא לקח את הערבה, חבית חבית ולה בריך. חבית חבית ולה בריך. אומר רש"י, מה זה חבית חבית? הוא נענע בערבה ולא בירך. כסבר, מנהג נביאים הוא. זה שהוא לא בירך על הערבה, זה מוכיח שהוא סבר, אילו זה היה תקנת יסוד נביאים, אז היה צריך לברך. כאן רואים שזה תקנה בעלמה כזאת שהנהיגו את האנשים לעשות את זה. אבל זה לא תוקף של תקנת חכמים. ומכאן אנחנו למדים לכל הדברים, זה יסוד גדול מאוד, שלא מברכים על מנהגים. לכן אנחנו לא מברכים על ערבה. עכשיו אני רוצה לדון על שאר מנהגים.
יש מנהג ישראל לומר הלל בראש חודש, לומר הלל בדילוג, מדלגים בהלל אבל אומרים הלל בראש חודש. בגמרא כתוב על רב היה מראשוני האמוראים, שהוא הגיע לעיר אחת והוא ראה ביום ראש חודש שהם אומרים הלל. הוא התפלא מאוד, מה זאת אומרת להגיד הלל בראש חודש? חכמים תקנו הלל בסוכות, הלל שלם, ביום הראשון של פסח, בחג השבועות ובחנוכה. אבל בראש חודש מה פתאום הלל? אז הוא רצה להפסיק אותם. ואז הוא ראה שהם מדלגים. הוא ראה שהם מדלגים קטעים מסוימים, עושים היכר, שזה לא תקנת חכמים, בזה שמדלגים. אז הוא בא, אם ככה זה רק מנהג, אם זה מנהג, הם רוצים לנהוג מנהג, למה לא? שינהגו. להגיד פרקי תהילים, להודות לקדוש ברוך הוא, למה לא? מנהג. שואלים התוספות, במסכת ברכות דף י' ד', שואלים התוספות, שהם היו מברכים על ההלל או לא? אומרים התוספות, בוודאי אם כן היו מברכים. כך אומר רבנו תם, אם הם לא היו מברכים, אז רב היה רואה שהם אומרים, יהודים אומרים פרק תהילים בראש חודש, מה הבעיה? למה הוא רוצה להפסיק אותם? אלא ודאי שהם היו מברכים אשר קידשנו מצוותיו וציוונו. לכן רב רצה להפסיק אותם עד שהוא ראה שהם מדלגים. אז אומרים, אומר רבנו תם, מכאן שצריך לברך על ההלל בראש חודש, למרות שזה רק מנהג, מברכים על ההלל. מה ההבדל בין חביתת ערבה, שעל זה אנחנו לא מברכים, ולמה על ההלל בראש חודש כן? מסביר רבנו תם שחביתת ערבה זה נענוע בעלמה, לקחת את הערבה ולנענע. מה שאין כן, הלל בראש חודש זה מנהג גדול, שאנחנו קוראים את ההלל, אומרים את כמה פרקים, לכן זה משהו אחר. זוהי דעת רבנו תם. התוספות אבל מביאים בשם המחזור ויטרי, רבנו שמחה, שהיה תלמידו של רשי, שהוא אומר שלא מברכים על ההלל בראש חודש. וכך פוסק הרמב״ם. הרמב״ם לא סובר את הסברה של רבנו תם, שיש לחלק בין סוגי המנהגים, של מנהג כל כך חזק כמו הלל, לעומת מנהג של נענוע בעלמה של הערבה. הרמב״ם לא סובר כך. לכן הרמב״ם פוסק שלא מברכים על ההלל בראש חודש. אבל לפני זה אני רוצה לחזור קצת לנושא של הערבה. רש"י והתוספות כותבים שמה זה חבית חבית ולא בריך? שהוא נענע, זה נקרא חבית, שהוא נענע. אבל הרמב״ם כותב שחובט את הערבה על הקרקע או על גבי כלי, כך לשון הרמב״ם, או על גבי כלי. לחוות ממש, חבית זה לחוות ממש, כך סובר הרמב״ם. גם כך כתוב בתשובות הגאונים. בתשובות הגאונים מובא שהערבה, העלים של הערבה דומים לשפתיים. והשטן בחודש תשרי הוא לא יכול לקטרג. למה? כי עם ישראל עושים הרבה מצוות. ירח האיתנים, עם ישראל הם איתנים, הם חזקים במצוות, אז השטן לא יכול לקטרג, ואנחנו רוצים שהוא ימשיך לא לקטרג, לסתום לו את הפה, לסגור לו את השפתיים שלו, ואחרי אנחנו חובטים את הערבה בקרקע. כך כתוב בתשובות הגאונים. רבנו הארי בא והוסיף שצריך לקחת למעשה ערבה, היה מספיק לקחת אחד. הגמרא דנה אם צריך שיהיה רוב העלים או עלה אחד, מספיק עלה אחד. בכל אופן, רבנו הארי בא וקבע שצריך לקחת חמישה בדי ערבה ולחוות אותם על הקרקע במקום לא מרוצף, שיש ממש קרקע, ולחוות חמש פעמים, חמישה בדים כנגד חמש אותיות הכפולות שיש, מנצפח, שיש בהם שתיים, כשזה בסוף מילה, יש עוד סופית,
כנגד מנצפח, יש בזה הרבה סודות על פי הקבלה, אז כנגד זה צריך לקחת 5 בדים ולחוות 5 פעמים וגם להגיד את המילים חבית חבית ולבריך. למרות שבגמרא זה תיאור מה שהיה, שרבי אלעזר בן רבי צדוק חבית חבית, הוא חבט ולא בירך. אז להגיד את המילים חבית חבית ולבריך 5 פעמים, כך תיקן רבנו הארי, וזה כך עושים היום כל עם ישראל, 5 פעמים, 5 בדי ערבה. כן, ובכן זה המנהג של ערבה. אבל זה, כמו שאמרתי קודם, זה בוודאי לכל הדעות לא מברכים. לגבי ההלל, כפי איך שאמרתי, יש כאן מחלוקת בין רבנו תם, שיש לו טענה שלמה רב בהתחלה חשב שהם מברכים על המנהג, והוא רצה להפסיק אותם עד שהוא ראה שהם מדלגים, כנראה בגלל שהם ברחו, כך אומר רבנו תם. אבל הרמב״ם לא סובר כך, הרמב״ם סובר שלא, שמעולם לא ברחו על ההלל בראש חודש. מרן השולחן ערוך בהלכות ראש חודש כותב שיש מקומות שנוהגים שכשאומרים הלל בראש חודש בציבור, דווקא בציבור, שמברכים על ההלל בראש חודש. אז אומר מרן השולחן ערוך שהמנהג בארץ ישראל לא לברך על ההלל בראש חודש. זה לא דבר מצוי שהשולחן ערוך מביא דבר מנהג מסוים וכותב שבארץ ישראל, הוא לא כותב סתם שלא, לא לברך וזהו, אלא הוא כותב שככה מנהג בארץ ישראל. הוא מדגיש השולחן ערוך שככה מנהג בארץ ישראל. לכן אבא שלי תמיד היה מדבר על כך שעדות האשכנזים שנהגו מדורי דורות, ואז שהם באו לארץ ישראל, הרי היישוב האשכנזי בארץ ישראל התחיל עם תלמידי הבעל שם טוב ותלמידי הגאון מבילנה, והם באו לארץ ישראל והם המשיכו את כל המנהגים שלהם מאשכנז. מה שהם נהגו שם הם המשיכו פה, והם ממשיכים פה עד היום הזה כך. אבל אצל הספרדים, כל הספרדים בארץ ישראל בימים ההם, הרי היישוב הספרדי בארץ ישראל, בצפת, בירושלים, הוא היה קדום מאוד מאוד. והם נהגו, כמו שכותב השולחן ערוך, שככה היה המנהג. אז ממילא יש עדות אצל הספרדים, רוב הספרדים לא מברכים על ההלל בראש חודש. גם בחוץ לארץ הם לא נהגו לברך על ההלל בראש חודש. אבל למשל, יוצאי מרוקו כן נהגו לברך על ההלל בראש חודש. אז הוא אומר תמיד שהם באו לארץ ישראל, כיוון שזה לא רק שהשולחן ערוך קבע שלא מברכים על ההלל, כאן זה עוד יותר מזה. הוא כותב שהמנהג בארץ ישראל לא לברך, הוא הדגיש את זה. אז לכן הוא תמיד היה מזהיר שהמרוקאים שבאו לארץ ישראל שלא יברכו על ההלל בראש חודש. חוץ לארץ זה עניין אחר, חוץ לארץ זה עניין אחר, אבל בארץ ישראל יש לנו, קיבלנו הוראות השולחן ערוך, לכן לא מברכים על ההלל בראש חודש. אבל האחרונים מקשים פה כמה קושיות. לפי רבנו תם, רבנו תם מחלק בין מנהגים. מנהג שהוא יותר חזק, כמו שאתה אומר כמה פרקים של תהילים, אתה אומר את זה ואתה שר את זה, הלל זה משהו אחר, זה לא דומה לחביתת ערבה. מה עם הדלקת נרות חנוכה בבית הכנסת? זה נושא שכמה האחרונים כבר מקשים קושיה לפי דעת הרמב״ם והשולחן ערוך. הרי מדליקים נרות חנוכה בבית הכנסת בברכה. כל מי שילמד את הסוגיה של חנוכה במסכת שבת יראה שאין שום זכר לדבר הזה, להדליק נרות בבית הכנסת. וגם זה לא בתלמוד בבלי ולא בתלמוד ירושלמי ולא במדרשים. כל זה מנהג שהתחיל בסוף תקופת הגאונים. התחילו לנהוג להדליק נרות חנוכה בבית הכנסת. למה? יש כמה טעמים למנהג הזה. יש אומרים שמכיוון שהנס היה במנורה של בית המקדש, אז לכן הנהיגו מנהג כזה להדליק בבית כנסת שהוא מקדש מעט. יש ראשונים שכותבים שזה בגלל ש יד הגויים הייתה תקיפה על היהודים,
והם לא יכלו להדליק נרות חנוכה מחוץ, כל אחד על פתח ביתו מבחוץ, בפרסום מניסה. לכן, כדי שיהיה פרסום מניסה, עשו מנהג כזה להדליק בבית הכנסת, ששם כל הציבור רואים את זה, יש פרסום מניסה. ויש מהראשונים שסוברים שנרות חנוכה בבית הכנסת נועדו להוציא ידי חובה את האורחים שנמצאים שם, שהם באו ממקום אחר ואין להם בית במקום הזה, כדי להוציא אותם ידי חובה. ויש פה נפקמינה גדולה אם כן יוצאים ידי חובה או לא יוצאים ידי חובה בנרות בבית הכנסת. בכל אופן, לכל הדעות, התקנת חכמים להדליק נרות חנוכה לא הייתה בבית הכנסת. הייתה מצוות נר איש וביתו, כל אחד בביתו. אז אם כך, איך אנחנו מדליקים נרות חנוכה בבית הכנסת ואנחנו מברכים? גם הספרדים מברכים על הדלקת הנרות בבית הכנסת. התשובה לכך היא, הכנסת הגדולה כבר עומד על זה. הכנסת הגדולה מיישב, אבל הוא בעצמו סובר, כמו המנהג של האשכנזים, לברך על ההלל בראש חודש, כמו רבנו תם. אז ממילא זה קושיה לא כל כך גדולה, לפי מנהג האשכנזים. הוא אומר, הכנסת הגדולה אומר שיש מנהג כמו ערבה. ערבה היום אין לנו בית המקדש. אז זה מנהג שעומד בפני עצמו, שאתה לוקח ערבה ואתה חובט בה. פה בהלל יש היום תקנת חכמים על ההלל במועדים. הרי אנחנו בכל החגים מברכים על ההלל, גומרים את ההלל ומברכים. ויש לנו גם כן חנוכה שמברכים על ההלל. אז לכן, כיוון שיש דבר דומה, אז גם בנרות חנוכה, כך סובר הכנסת הגדולה, כיוון שיש לך דבר דומה, זה לא עומד בפני עצמו כמו החביתת ערבה. יש נרות חנוכה בבית, ומה אתה עושה בבית הכנסת? אתה עושה אותו הדבר בדיוק. אתה לוקח את התקנת חכמים הזאת, ואתה עושה אותה לא רק בבית שלך, גם בבית הכנסת. אז כיוון שיש תקנת חכמים דומה ממש, אז לכן אפשר לברך על זה. אז התירוץ הזה יהיה טוב מאוד לפי מנהג האשכנזים. אבל מה נגיד לנו הספרדים שנוהגים לא לברך על ההלל בראש חודש? אז עדיין אפשר לחלק. א', בראש חודש אנחנו מדלגים, זה לא בדיוק ממש כמו תקנת חכמים. נרות בבית הכנסת, בנרות חנוכה, זה ממש כמו התקנה בבית, אנחנו עושים את אותו הדבר רק בבית הכנסת, במקום ציבורי. אבל זה אותו הדבר. בהלל זה לא אותו הדבר. ועוד, בראש חודש, אתה עושה אותו הדבר, נגיד שזה אותו הדבר. אותו הדבר כמו שעושים בזמנים אחרים, בחגים. ביום ראש חודש עצמו אין שום תקנה. לכן אנחנו לא מברכים. מה שאין כן בחנוכה, שאתה עושה את זה באותו יום, וכמעט גם באותה שעה שמדליקים בבית. אז הדמיון ממש לתקנת חכמים, לכן כן מברכים על נרות חנוכה. אבא שלי בשו"ת יביע עומר כותב הסבר מאוד יפה בנושא הזה. הוא מחדש חידוש גדול. הוא אומר שבמנהגים ישנם שני סוגים של מנהגים. שני סוגים. יש, הרי אתם יודעים, כל מי שיסתכל במנהגי ישראל, יתבונן קצת, כל מיני מנהגים שיש. יש מנהגים של כלל ישראל, יש מנהגים של עדות מסוימות. וכל מנהג התחיל באיזה שלב מסוים ונמשך. יש למשל, אני אתן לכם דוגמה, המנהג של הליל של ראש חודש. בואו ניקח את זה. הליל של ראש חודש, חלק גדול מהאנשים, אם תגיד להם בכלל שזה מנהג, הם לא הבינו איך זה יכול להיות. הרי אין יהודי אחד בישראל שלא אומר היום הליל בראש חודש. בגמרא אנחנו רואים שרב היה מופתע בכלל שיש אנשים שאומרים הליל בראש חודש. זאת אומרת, המנהג הזה היה לו מזל יוצא מן הכלל, שהוא התחיל ככה, ותוך תקופה, לא יודע כמה זמן זה לקח, וזה התפשט בכל המקומות, כל עם ישראל נוהגים את המנהג הזה. יש למשל, מצד שני נסתכל, לא לאכול אורז וקטניות. זה מנהג שבזמן הגמרא לא היה קיים בכלל,
הגמרא מספרת שרבה היה מקפיד לאכול אורז בליל הסדר. הגמרא דנה, כתוב במשנה שצריך לאכול בליל הסדר שני תבשילים. אז הגמרא שואלת האם שני מיני בשר, זכר לקורבן פסח וזכר לקורבן חגיגה, או אפשר אפילו תבשיל אחר. אז אומרת הגמרא, רב הונא אמר, אפילו סילקה וארוזה. לא צריך מיני בשר. סילקה זה תרד, ארוזה זה אורז. הוא נתן דוגמה, תרד ואורז, שזה תבשילים פשוטים. אז אומרת הגמרא, רבה היה מהדר לאכול בליל הסדר תרד ואורז. למה? הוא אומר, פה קדוש של רב הונא, הוא לא סתם, הוא הזכיר את הדוגמה דווקא את שני אלו. הוא הזכיר את שני אלו, אז אני אוכל משני אלו. ואומרת הגמרא, כשרואים מכאן שאין מה לחוש לשיטתו של רבי יוחנן בן נורי, שסובר שהאורז הוא מין דגן. זאת אומרת, האורז ככה נפסק להלכה, האורז הוא לא מין דגן. מתי התחיל המנהג? כשאנחנו מסתכלים בספרי רבותינו הראשונים, אנחנו רואים בערך לפני 800 שנה, התחיל מנהג של קהילה אחת, התחיל קהילה אחת ועבר לעוד קהילה באשכנז. זה התחיל באשכנז, היה להם כמה טענות. טענה אחת, שבזמנם היו אורזים את האורז בסקים של חיטה, היה מצוי בו שמעורב בו חיטה, זה דבר אחד. דבר שני, אורז, רוב האנשים, איך אוכלים אורז? מבשלים אותו. הוא מעשה קדרה, מבשלים אותו בקדרה. יש חשש שאנשים יבואו לבשל חיטה. אנשים מבינים שטחון, קמח, זה לחם, אז הם מבינים שלא עושים בצק מחיטה. אבל מן מעשה קדרה, יש עמי ארצות שיגידו, כמו שמבשלים אורז, נבשל גם חיטה. ולכן גזרו על האורז. עכשיו, המנהג הזה התחיל, כמו שאמרתי, לפני 800 שנה, ויש מחלוקת, היו קהילות של האשכנזים בתקופת הראשונים שכן היו אוכלים אורז. כתוב בפירוש, כמה ראשונים כותבים בפירוש שהם אוכלים אורז. אבל מה, במשך הדורות מהר מאוד זה התפתח המנהג יותר ויותר. בזמנו של השולחן ערוך כולם היו אוכלים אורז אצל הספרדים, אבל אצל האשכנזים כולם לא היו אוכלים אורז. זאת אומרת, זה התפשט המנהג בכל האשכנז. לא אוכלים אורז בפסח. בית יוסף כותב בפירוש שאין מי שחושש למנהג הזה לא לאכול אורז, זולתי האשכנזים. ככה זה היה. אחרי תקופת השולחן ערוך, המנהג של לא לאכול אורז התחיל גם אצל חלק מהספרדים. כמו למשל המרוקאים, רובם הגדול, רובה דרובה, המרוקאים, כל אלה שבאו מערים גדולות במרוקו, כמו קזבלנקה, מרקש, פס, כל הערים הגדולות, הם לא אוכלים אורז בפסח. יש אצל העדות האחרות, גם יש חלק, התוניסאים חלק אוכלים, חלק לא, העיראקים חלק אוכלים, חלק לא, הפרסים כולם אוכלים אורז בפסח. כן, בכל אופן, זה מנהגים. היום זה כבר נעצר, זה כבר לא מתפתח יותר, לא משתנה. יש אשכנזים לא, חלק מהספרדים לא אוכלים, חלק כן אוכלים וזהו. אם הוא התקדם, הוא יקיף את הרוב הגדול של עם ישראל, אבל הוא נעצר בשלב מסוים. אז כל מנהג ומנהג זה תלוי. עכשיו, כל מנהג ומנהג גם כן, מאיפה הוא בא? מי עשה אותו? יש מנהגים שפשוט גדולי ישראל ראו שיש צורך לעשות מנהג כזה, והם תקנו מנהג, עשו מנהג. ויש מנהגים שלא, פשוט אנשים החליטו לעשות ככה מנהג, והם נהגו כך, והרבנים ראו שהם נוהגים, אמרו, יפה מאוד, תנהגו, אין בעיה. כשהמנהג הוא לא נוגד שום הלכה, שום דבר, למה לא? שאנשים ינהגו. צריך אבל כל מנהג לבדוק את השורש שלו, מאיפה הוא בא. לפעמים יש מנהגים שיש להם שורש שהוא לא נכון, סתם. אני אתן לכם סיפור, דוגמה. היה אחד בא פעם לאיזה קהילה,
וראה שהם מגיעים למודים דרבנן, כל הקהל מסתובבים למערב ומשתחווים ואומרים מודים דרבנן. אז הוא התפלא, הוא לא ראה דבר כזה בשום קהילה, למה נוהגים ככה? שאל אותם, מה זה? מה זה, בואי קלה, בואי קלה, שפונים למערב, לפי המקובלים, מה זה פה? אמרו לו, מה? ככה נהגו אצלנו, ככה נהגו אצלנו. טוב, הוא הלך וחקר ודרש, מאיפה בא המנהג הזה? ואז התברר שמישהו תרם שם, כשבנו את הקהילה הזאת, בבית כנסת, מישהו תרם שלט גדול של מודים דרבנן, אבל לא היה מקום לשים את זה במזרח, שמו את זה במערב, אז אנשים היו מסתובבים למערב. אז זה נהיה מנהג, נהיה מנהג, כן? זאת אומרת, צריך לבדוק כל מנהג מאיפה הוא בא. עכשיו, אבל מה? גם במנהגים טובים ומבוססים וחזקים, השאלה היא, מי הנהיג את המנהג הזה? האם העם נהגו? אנשים סתם התחילו לנהוג, והרבנים אמרו, אתם רוצים שיבוסם לכם, תנהגו, אין בעיה. או שחכמי ישראל בעצמם הנהיגו אותם. הרמב״ם בהלכות ממרים, הרמב״ם דן על הנושא הזה של מנהגים. הרמב״ם שם כותב, שאני אקרא לכם, אולי כדאי שאני אקרא את לשון הרמב״ם. דברים שחכמים עשו אותם סייג לתורה, ולפי מה שהשעה צריכה, והם הגזרות והתקנות והמנהגות, העובר על אחת מהם עובר על לב שלא תסור. כך כותב הרמב״ם. מה זה מנהגות? הרמב״ם בעצמו סובר שלא מברכים על הלל בראש חודש. אז מה הוא הכניס פה מנהגות? אז לכן אומר ביביע עומר כך. הוא אומר, יש מנהג ויש מנהג. הרמב״ם כאן מתכוון על מנהגים שחכמי ישראל הנהיגו אותם. אם חכמי ישראל הנהיגו אותם, יש לזה תוקף של תקנת חכמים. מנהג כזה אפשר גם לברך עליו. והוא מביא ריטווה מפורש במסכת סוכה דף ממדלת, הריטווה והמאירי. שם הם כותבים, מה זה מנהג נביאים? העם נהגו כן. זאת אומרת שהעם נהגו מעליהם כך. זה לא מנהג שנוסד על פי חכמי ישראל. אחרי שחרב הבית, אנשים התגעגעו לבית המקדש, למצוות ערבה, ולכן הם הנהיגו, אנשים התחילו את זה, והרבנים אמרו, יפה מאוד, למה לא תעשו זכר לבית המקדש? לכן לא מברכים. מה שאין כן מנהג שגדולי ישראל הנהיגו, וככה נראה מדברי הראשונים שמזכירים את המנהג לברך, להדליק נרות בבית הכנסת. עצם הדבר להדליק נרות בבית הכנסת, זה נוסד על פי גדולי ישראל, שראו או בגלל האורחים שצריכים שיהיה להם, או בגלל שזה דומה לנס של בית המקדש, בית כנסת זה מקדש מעט, או בגלל פרסומי ניסה, שהם לא יכלו להדליק מבחוץ, אז רצו פרסומי ניסה. זאת אומרת, היסוד של המנהג הזה בא על פי חכמי ישראל, שהם הנהיגו את העם, ולכן על מנהג כזה כן אפשר לברך. לפי זה אנחנו יכולים להסביר גם כן לגבי הדלקת הנר של יום הכיפורים. יש בזה מחלוקת גדולה, האם מברכים על הדלקת הנר של יום הכיפורים. הרי כתוב בפירוש בגמרא, שלהדליק נר בערב יום הכיפורים זה מנהג. מקום שנהגו בפסחים, מקום שנהגו להדליק את הנר בערב ביום הכיפורים מדליקים, מקום שלא נהגו אין מדליקים, זה מנהג. עכשיו, יש מחלוקת ראשונים, האם לברך, שוב, למה? כי זה מנהג. בשולחן ערוך בסימן רש סמך ג' הוא כותב שיש אומרים שלא מברכים, רק זה הוא כותב. לעומת זאת בהלכות יום הכיפורים הוא מביא את שתי הדעות, הוא מביא שיש אומרים שמברכים. היום המנהג הוא שכן מברכים להדליק נר, האישה מברכת להדליק נר של יום הכיפורים. למה מברכים? כאן כתוב בפירוש בגמרא
מקום שנהגו להדליק משובח ממקום שנהגו שלא להדליק. אז קודם כל זה דומה, זה דומה להדלקת הנרות שיש לנו בכל שבת, זה דומה מאוד, ממש אותו הדבר, כמו שאמרתי לגבי נר חנוכה, וגם עצם הדבר שחזל אומרים, הגמרא אומרת שזה משובח יותר, זאת אומרת שזה היה בא על פי חכמים להדליק. אלה שנהגו כך, חכמי ישראל אמרו להם להדליק. אז ממילא יש לזה תוקף כמו תקנת חכמים, ולכן אנחנו מברכים על הדלקת הנר של יום הכיפורים. החתם סופר בא ומחדש חידוש עצום. אומר החתם סופר על מנהגים. אדם שיש איזה מנהג שנהגו, נגיד אשכנזי שיבוא ויאכל אורז בפסח, הוא עובר על המנהג. אז אתה לא יכול להגיד שהוא עבר רק על מנהג, מנהג הרי זה פחות מדרבנן. לא. כיוון שהוא חייב לקיים את המנהג, כתוב אל תיטוש תורת אמך. שלמה המלך אומר אל תיטוש תורת אמך. וזה כתוב במשלי, אל תיטוש תורת אמך. אז ממילא זה נקרא דברי קבלה. זה לב של דברי קבלה. זה חמור מאוד. לב של דברי קבלה. זאת אומרת, כל מנהג שאתה עובר עליו בקום ועשה, כמו שאמרתי דוגמה, אדם שאסור לו לאכול אורז, והוא אוכל אורז בפסח, אז בקום ועשה הוא עושה פעולה נגד המנהג. הוא עובר על אל תיטוש תורת אמך. לעומת זאת, יש מנהגים שעוברים עליהם בשב ואל תעשה. אדם לא אומר הלל בראש חודש. אז הוא עובר על המנהג, אבל באופן פסיבי. הוא לא עושה את המנהג. אז אומר החתם סופר, בהלל בראש חודש הם מברכים האשכנזים. אבל גם בדברים אחרים, במנהגים אחרים, שאתה רואה שאדם עובר על מנהג בקום ועשה, זאת אומרת, הוא צריך לעשות פעולה נגד המנהג, על מנהג כזה כן צריך לברך. למה? כי הוא מקבל תוקף יותר מדרבנן. דברי קבלה. דברי קבלה. ולכן צריך לברך. זה נוגע למשהו בהלכות טהרת המשפחה על תקנת הגאונים. אני לא רוצה להיכנס כאן לפרטים, אבל כך אומר החתם סופר, שלכן על תבילה כזאת הוא אומר שצריך לברך. מנהג שזה לעבור עליו זה בקום ועשה, מברכים עליו. כך אומר החתם סופר. בספר טהרת הבית, אבי מורי, בספר טהרת הבית, מעריך לדחות את דברי החתם סופר. הוא אומר נכון, אני לא מתווכח. זה נכון שאדם שעובר על מנהג כזה, שהוא מנהג שבקום ועשה, אז הוא עובר בקום ועשה על אל תיטוש תורת אמך. אבל זה לאו, לאו מדברי קבלה, על לאו לא מברכים. הוא מביא ראיות לזה. יש בספר הפרדס שמיוחס לרשי, כותב, אנחנו מברכים על השחיטה. למה? כי כתוב בתורה, וזבחת. וזבחת צריך שיהיה את כל ההלכות של, יש לנו הלכה למשה מסיני, כל ההלכות של שחיטה. אתה מקיים מצוות עשה. שואל בספר הפרדס, הרי יש איסור לאכול טרפות. אז כשאתה בודק את הריאות, למה לא מברכים על בדיקת הריאות? אז הוא אומר שזה לאו, ועל לאו לא מברכים. לאו לא מברכים. אותו הדבר, יש ראשונים שכותבים בספר איסור והיתר, למה כשטובלים כלי, אנחנו מברכים. זה דאורייתא, תבילת כלים זה דאורייתא. למה הגעלת כלים, גם כן זה דאורייתא, כתוב בפירוש בתורה. כל דבר אשר יבוא באש, תעבירו באש ותאב, וכל אשר לא יבוא באש, תעבירו במים. הגעלה, ליבון, למה אנחנו לא מברכים על זה? כי זה בא כדי שלא נעבור על איסור של נבלות וטרפות. אז זה למנוע לאו. עליו לא מברכים. יש לזה עוד כמה דוגמאות, למשל, על בא לראה ובא למצא. אנחנו מברכים על ביעור חמץ, בגלל שיש מצוות עשה. כך כותב הנודע ביהודה,
יש תשביטו. על הלאו לא מברכים, אלא רק על העשה. והרמב״ם, בכל מקום שהוא מזכיר את זה, שהוא מזכיר תקנות חכמים מי שעובר, הרמב״ם כותב שהוא עובר על ככל אשר, ושמרת לעשות ככל אשר ירוך. על המצוות עשה, לא על הלאו. ככה אבא שלי דוחה. לי קצת קשה, הלשון של הגמרא, במסכת שבת, דף חף ג', שהגמרא שואלת, והכן ציוונו? על נרות חנוכה, הגמרא אומרת שמברכים, אשר קידשנו מצווה וציוונו. והגמרא שואלת, והכן ציוונו? בלאו דלא תסור. אז נכון שיש גם עשה, ושמרת לעשות ככל אשר ירוך, אבל למה הגמרא נקטה דווקא את הלאו? למה הגמרא לא נקטה את העשה? כי עליו לא מברכים. אז לכאורה רואים מכאן שגם עליו אפשר לברך. בכל אופן, זה היסוד של החתם סופר, וכמו שאמרתי, יש כמה ראשונים אבל שכותבים בפירוש שלא מברכים עליו. מסקנת הדברים. יש מנהגים שלכל הדעות לא מברכים, כמו הדוגמה שנתתי, שזה כתוב בפירוש בגמרא כך, חבית חבית ולא בריך, שזה חביתת ערבה. יש מנהגים שלכל הדעות כן מברכים, כמו הדלקת נרות חנוכה בבית הכנסת, שזה גם כן מנהג ומברכים, גם כן הדלקת הנרות בערב יום הכיפורים, אלה שאני לא יודע אם היום כולם נוהגים, אבל כתוב בגמרא שהמנהג של מקום שנהגו לברך, להדליק משובח יותר, ממילא גם לברך. כן, אבל מצד שני יש מנהגים שזה שנוי במחלוקת, והדוגמה הבולטת ביותר שיש לנו זה ההלל בראש חודש, שזה הבדל בארץ ישראל בין הספרדים לבין האשכנזים. כל אחד ואחד ימשיך כמנהגו, נהרה נהרה ופשטה.